ראיתי פה איזה שכינה ככה, היא אומרת, עזוב אותך עכשיו לנסוע לחוף ים, בואי אליי הביתה, קפוץ אליי הביתה, בוא תזיין אותי. אז אני לא יודע, אני פעם שעברה, אני ככה דפקתי לברז, לא היה לי בא לזיין. אז עכשיו היא אמרה לי, בוא, שבת עכשיו אין אף אחד בבית, בוא תפוק לי את הכוס. אז אני, כן, מתלבט אם לנסוע לחוף ים או ללכת לזיין אותה, לעלות. נראה לי אני טס אליה עכשיו, אני הולך לזיין אותה, מה כבר יש בחוף ים? סתם חול ורוח וים, עזבו, זה חרטוט. יאללה, אני עולה לשכינה פה, היא הזמינה אותי לזיין אותה, וגם תפנק אותי בכמה ביסקוויטים בסוף, ככה היא אמרה לי, אחרי שאם אני אזיין אותה חזק. היא אומרת, היא רוצה לצרוח היום, כמו פעם שעברה שדפקתי לה את התחת. יאללה, אני עולה אליה, יאללה חברים, תאכלו לי הצלחה, הולך לפרק אותה. נדבר כבר. יאללה אנשים, אני עולה לשכינה שלי לזיין אותה, זהו. היא אמרה אם אני נותן לה לצרוח כמו פעם שעברה עם הזין הענק שלי, עד מוצא שהיא אמרה שאני יכול לזיין אותה, והיא אמרה אם אני גורם לה לצרוח כמו שרמוט השבורה, אז היא מפנקת אותי בביסקוויטים שאני רואה, ביסקוויטים של וניל. סבבה, אז יאללה, אני עולה, אני הולך לפרק אותה, להרחיב לה את התחת, ואחרי זה בערב אני חוזר אליכם, יאללה, חוזר אליכם, אני מספר לכם את כל מה שהיה אצלה. יאללה, אני עולה לקומה רביעית, מזיין אותה. יאללה, נותן לה לגמור.